פסטיבל יום ההולדת של בל ממשיך היום במסעדה, השיפוט והמנגל בפתח תקווה. בל הזמינה את כולנו מכל טוב, כל המשפחה ביחד, אנחנו מאוד מרוצים, חסרה לנו קרמית שהיא עובדת היום. והנה איתמר, מה דעתך לאוכל? יפה מאוד. אז כל הכבוד לבל ותודה רבה על ההזמנה, ושיהיה לך מזל טוב ושיתגשמו כל משאלותייך. חבד.